אתמול שמענו את ראש הממשלה נואם לקונגרס האמריקאי מסביר לנו שאיראן מהווה סכנה לכל המזרח התיכון. אנחנו חושבות שזה אומר שאנחנו חייבים מהר להגיע להסכם ולחזק את הקואליציה מול איראן. אנחנו נמצאים שבועיים לפני הבחירות, אבל אנחנו נמצאים באפלה. כל המערכת הפוליטית נסחפה אחרי השאלה יהיה נאום בוושינגטון או לא יהיה נאום בוושינגטון. בינתיים לא שמענו כאן בבית אף נאום על המצב המדיני. אף אחד לא אמר שום דבר ברור. ולכן, כמו שאמרה חווה, אנחנו באנו הנה להשמיע את הנאום החסר. הנאום שכל אחד מהמועמדים לראשות הממשלה היה צריך להשמיע. מזה שנים אנחנו שקועים כולנו בשיח עקר שבו אנחנו משכנעים את עצמנו שאין פרטנר, אין ברירה, צריך להתרגל לחיות עם הסכסוך. המילה שלום הפכה להיות מילת גנאי. עד כדי כך שמייעצים לנו לשנות את השם של התנועה שלנו. נולד עולם מושגים מעוות. פטריוטיות מזוהה עם מלחמה. ושלום עם מילת גנאי, משהו התהפך פה, לא? אנחנו באנו מכל חלקי הארץ כדי להזכיר לכם שכמו שמדינת היהודים לא הייתה אגדה, גם סיום הסכסוך איננו אגדה, אם רק תרצו. אזרחים ואזרחיות של מדינת ישראל, ביטחון איננו ההפך משלום. ביטחון הוא ההפך ממלחמה. ביטחון הוא להיות עם חכם, עם שדורש הסכם מדיני. איננו טוענות שזה קל. רבים ורבות טוענים שאין לנו שותף למאמצי השלום. לאלה אנו אומרות, מזה 12 שנים מונחת על השולחן יוזמת השלום של הליגה הערבית לסיום הסכסוך. עד היום אף אחד מממשלת ישראל לא התייחס ליוזמה הזאת. האם אנחנו בטוחים שהשותף הנהדר איננו אנו עצמנו? הדרך היחידה להתמודד עם האיומים הכבדים של מדינת ישראל היא בהמשך קידום מסע ומתן עם הפלסטינים ולפתור את הבלגן שקורה פה. חברות, אני יודעת שאתם תסכימו איתי. זה מהלך קשה. הוא מצריך כוחות נפש גדולים. והוא מצריך כוח של ויתור. הוויתור הוא לא על דברים פיזיים. הוויתור הוא מנטלי, על השקפות עולם, על אמונות. נכון, זה קשה. פשרה תמיד תביא את הדברים שחלק מאיתנו ירגישו שמאוד קשה להם איתם. אבל אני שואלת אתכם, זה לא שווה בשביל להפסיק את המלחמה? אנחנו באנו הנה לומר, די! סבנו מלחמות. אני נולדתי בארץ. אבא שלי היה ניצול שואה היחיד מכל המשפחה שלו. הוא הגיע הנה ולחם במלחמת העצמאות ואף נפצע במלחמה. אמא שלי נולדה כאן, לחמה בפלמ"ח. לאורך כל ילדותי לימדו אותי להתייצב לצו המולדת. כי לימדו אותי שאנחנו נלחמים רק כשבאמת אין שום ברירה אחרת. אנחנו נלחמים רק אחרי שמיצינו את כל האפשרויות האחרות. היום יש לי בן סרן במילואים ואני לא יכולה להגיד לו את אותו דבר. כשהוא הולך למלחמה אני נקרעת מבפנים. לשלוח אותו? להגיד לו שמיצינו את כל האפשרויות האחרות? די! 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 התחלנו היום במסע של מנהיגות חדשה.
זאת מנהיגות שלא מבקשת משרות, לא מבקשת משרדים ולא מבקשת שום טובת הנאה. זאת מנהיגות שיש לה רק דרישה אחת, חזון של תקווה ולא של יאוש. חזון של סגסוג ולא של כיפון. אנחנו עומדות כאן מול הכנסת שעדיין ריקה, אבל בעוד שבועיים היא תתמלא. ואנחנו קוראות מכאן לכל אזרחיות ואזרחי ישראל, רגע לפני שאתם שמים את הפתק בקלפי, חישבו, אל תקבלו את מקסם השווא של הפוליטיקאים של כוח צבאי חסר גבולות. דרשו מכל מנהיג, מכל מפלגה, מכל חברת וחבר כנסת, או שתגיעו להסכם שלום, או שתפנו את הדרך למי שיכול לעשות את זה. די למלחמה! Imagine there's no heaven. It's easy if you try.